יכול אדם לקרוא קריאת שמע בין כשהוא מהלך, בין כשהוא עומד או יושב, אבל לא פרקדן שפניו כלפי הקרקע או גבו פניו למעלה, אבל קורא והוא שוכב על צידו, ואם היה בעל בשר הרבה ואינו יכול להתהפך על צידו, או שהיה חולה, נוטה מעט לצידו וקורא. היה מהלך בדרך ורצה לקרות קריאת שמע, צריך לעמוד בפסוק ראשון, שמאחר בפסוק ראשון הוא עיקר קריאת שמע, אלו לקוראה כשהוא מהלך בדרך. ובדיעבד אם קראה כשהוא מהלך יצא ידי חובת קריאת שמע, ואינו צריך לחזור ולקוראה. הנוסע במכונית או ברכבת והגיע הזמן קריאת שמע, יכול לקוראה גם כשהוא נוסע, אבל הנהג צריך שיחנה את רכבו בצד הדרך לקרוא קריאת שמע. מי שרוצה להחמיר על עצמו לעמוד בקריאת שמע כשהיה יושב, נקרא עבריין. ומי הוא בדיעבד שעמד וקרא קריאת שמע של שחרית, יצא ידי חובה. אם היה עומד ביוצר ורוצה לקרות קריאת שמע מעומד מפני שנוח לו בעמידה, אינו מחויב לשב כדי לקוראה מיושב. כל מקום עדיף יותר לשבת בשעת קריאת שמע, כדי שתהיה דעתו מיושבת עליו, וגם על פי הסוד ראוי יותר לשבת בשעת קריאת שמע. עיקר הכוונה היא בפסוק הראשון, לפיכך אם קרא קריאת שמע ולא כיוון ליבו בפסוק ראשון, לא יצא ידי חובה, וחוזר וקורא. ואפילו למאן דאמר מצוות אין צריכות כוונה, מודה כאן שצריך לכוון לקבל עול מלכות שמיים. אם היה ישן, מצערים אותו ומעירים אותו עד שיקרא פסוק ראשון והוא ער ממש. מכאן והלאה אין מצערים אותו כדי שיקרא והוא ער ממש. שאף על פי שהוא קורא מתנמנם יצא, ואף על פי שהזהירו לדקדק באמירת הקריאת שמע ולדקדק באותיותיה, וזה אי אפשר לדקדק כשהוא מתנמנם, מכל מקום בדיעבד יצא. כשקורא פרשה הראשונה של קריאת שמע, לא ירמוז בעיניו או בידיו, ולא יעשה שום תנועה, מפני שנראה כקורא הרי, וכן אין לעיין בספר באמצע קריאת שמע. ומי שקרא קריאת שמע ורמז בעיניו, אף שיצא ידי חובה הרי זה מגונה, ויש מחמירים בכל זה גם בפרשה השנייה, ועל כל פנים, לדבר מצווה לכול עלמא מותר לרמוז בפרשה שנייה. אם השליח ציבור ממתין לחכם שבקהל כדי שיסיים קריאת שמע, והחכם נמצא בפרשה ראשונה, לא ירמוז לשליח ציבור להמשיך באמצע הקריאה, ובפרשה שנייה רשאי לרמוז לו להמשיך שתורך ציבור חשיב כדבר מצווה, שמותר לרמוז באמצע פרשה שנייה, וטוב שיפסיק בין פסוק לפסוק כדי לרמוז. ואם החכם נמצא בפרשה שלישית, מותר לו לרמוז לשליח ציבור להמשיך בתפילתו אף באמצע הקריאה. ילד קטן המפריע למהלך התפילה, מותר להשתיקו ברמז אף באמצע קריאת שמע או תפילת 18, אך אסור לדבר בפיו כדי להשתיקו אף שמטרידו בתפילתו, ורק ברמיזה או בדפיקה לשולחן שערה, ואם אין הרמיזה מועילה והקטן מטרידו, וכן גדולים שהם מדברים או מטרידים אותו, יכול לעשות תנועה בקול להשתיקם, אך לא יפסיק בדיבור ממש. מי שנתבלבל באמצע קריאת שמע או תפילת 18 ואינו יודע להמשיך בעל פה, מותר לו לרמוז לחברו שיביא לו סידור כדי להמשיך בתפילתו מתוך הסידור, שרמיזה לצורך כזה אינה אסורה באמצע קריאת שמע ותפילה. ואם אין לו מי שיביא לו סידור, מותר לו לעקור ממקומו וללכת להביא סידור אפילו באמצע תפילת 18 כדי להמשיך את תפילתו מתוך הסידור. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.